חוק הספרים שהיה שנוי במחלוקת, לקח הרבה מאוד זמן עד שהכנסת העבירה אותו בקריאה שנייה ושלישית, זה היה ב-2013, מי שהוביל את החוק הזה בהתחלה היה ניצן הורוביץ, אחר כך השרה לימור לבנת בממשלה הקודמת, אותה ממשלה שבראשה עמד בנימין נתניהו. אתמול הכריזה שרת התרבות שהחוק הזה עתידו להיגנז שנתיים בלבד מיום שהוא התחיל בעצם מיום שהוא הופעל. אנחנו בעניין הזה עם חברת הכנסת תמר זנדברג, שלום לך. שלום. מרץ, רותם סלע, מול סלע מאיר. שלום כן. לך. פעם עיתונאי. קודם כל, מבחינת הנתונים, מאז שהחוק הזה יצא לפועל, שנתיים אפשר כבר לדבר על מספרים, עד כמה שאנחנו יודעים, יש ירידה מאוד משמעותית. ברכישת ספרים, משום שבשנה וחצי הראשונות של כל ספר חדש, אי אפשר לתת בעיקר הנחות. בעיקר בספרים חדשים. ספרים חדשים. ירדו ב-50%, השוק כולו ירד ב-15%. אבל ספרים חדשים הם מה שמעסיק, מחברים, מתרגמים, עורכים, ככה שאנשי הספר מועסקים פחות, כי הספרים של העתיד קונים פחות. הרציונל שעמד מאחורי חוק הספרים היה לתת לסופרים יותר, ולא למכור ספר בשקל, או שלושה ספרים ב-50 שקלים, או כל מיני מבצעים מן הסוג הזה. כן, הרעיון היה בסופו של דבר לעזור לסופרים. אמרו, אם סופר יקבל יותר על כל ספר, הוא ירוויח יותר. כן. אלא שאנשים, בסופו של דבר אנחנו מדברים בשוק, ואנשים קונים ספרים. אז הירידה בכמות הספרים שנמכרים הייתה כל כך גדולה, שאפילו עליה... כן, יש לך מוספרים מוחלטים? מדובר על ירידה של 50% ב-2015, נתונים שקיבל פורום קהלת, לפני כשבוע, ממשרד הכלכלה, של 50% בנתח... פורום קהלת של פורום של מי? פורום קהלת זה מכון מחקר, שהוא קיבל את הנתונים ממשרד הכלכלה, אחרי שהוא עתה לבית משפט, בית המשפט התערב, והמכון קיבל את הנתונים, ירידה של 50% בנתח של הספרים החדשים. מה שאומר שירידה של למעלה מ-50%, כי הייתה גם ירידה בכמות הספרים שנקנו, בכמות הספרים החדשים שנמכרים. המשמעות של זה היא ששוק הספרים הישראלי, גם אם הפגיעה בו היא רק 15%, הפך להיות שוק שחי בעבר. העתיד שלו נחתך כמעט בחצי, וסופרים חדשים, עורכים, מתרגמים, בעצם היו ניצבים מול שוק שנחתך ונמצא במצב כזה. בשנתיים האחרונות גם יצאו פחות ספרים לאור? יצאו פחות ספרים לאור, אבל בעיקרון זאת לא הבעיה המרכזית. כלומר, הסופרים המשיכו לכתוב. יש יותר סופרים, לדוגמה, יותר ספרים שיוצאים בהוצאה עצמית. יותר ספרים יוצאים בהוצאה עצמית, כיוון שבסופו של דבר, ההוצאות כבר לא הוציאו אותם. גם בגלל שזה אפשרי היום יותר מה שהאפשרי פעם. אבל המקרו מעניין, אבל מה שהכי מעניין זה המיקרו. בסופו של דבר, החוק הזה, יש לו מרוויחים ומפסידים. המפסידים שלו זה החלשים. סופרים צעירים, סופרים צעירים שקשה להם לפרוץ עכשיו, שאין להם את הכלי של המבצע, וקוראים שהם מתחת לגיל 40 ולא עובדים בהייטק, סטודנטים, משפחות צעירות, בטח חיילי חובה שמרוויחים כמה מאות שקלים בחודש, שעכשיו לא מתלבטים לקנות ספר, הם כבר לא קונים ספרים, ואנחנו בעצם, מה שקורה עכשיו שאנחנו יכולים לאבד דור שלם של קוראים ושל כותבים, אם החוק הזה לא יעבור. כן, חברת הכנסת זנדברג, יכול להיות שזה פשוט לא הוכיח את עצמו. כלומר, זה היה חוק עם כוונות טובות, אחרי שנתיים כבר אפשר לעשות בקרת נזקים. קודם כל, עולם הפוך. פורום קהלת, שזה פורום ימני פוליטי, מספק נתונים שתומכים בעמדה שלו, בעוד הגורם המקצועי, שזה משרד הכלכלה, מספק נתונים אחרים. לא, זה נתונים של פורום, זה נתונים של משרד הכלכלה. כן, אני מכירה היטב את הנתונים של משרד הכלכלה, מתפרסמים בדוחות חצי שנתיים של הממונה על החוק, והם מצביעים על נתונים שונים בתכלית, הם מצביעים אולי על כמה תיקונים שצריך לעשות בחוק, שתכף נתייחס אליהם, אבל בטח לא לזרוק את התינוק עם המים. דבר ראשון. דבר שני, דיברת על החלשים. רגע, בואי דברי, קודם כל תתווכחי עם הנתונים. רגע, אז רק נראה. מה שציפור רותם סלע זה לא נכון? חד משמעית זה לא נכון. אין ירידה ב-50% בקניית ספרים חדשים? תראי, השוק... בשנה וחצי הראשונות מאז שהספר יצא לאור? קודם כל לא, אין ירידה כזאת. אז בכמה ירידה? אין ירידה במחיר. צריך להסתכל על שוק הספרים, צריך להבין, אנחנו היום פחות משנתיים בפועל אפקטיבי שהחוק פועל, ודבר ראשון, יש כל מיני דברים שקרו בשוק הזה באותו זמן, רשת סטימסקי קרסה, עד שהחוק הזה נכנס לתוקף. עכשיו הספרים, רק עכשיו, הספרים הראשונים שקיבלו את ההגנה של החוק, יוצאים מחסות החוק, ואפשר באמת לבחון איך החוק עובד. אגב, זאת הסיבה שהחוק חוקק למשך 3 שנים כהוראת שעה, כדי לבחון במהלך 3 השנים האלה, לתת תקופה מספקת, הייתה כאן חשיבה מאחורי הדברים. דרך אגב, אם לא נעשה כלום, והממשלה לא תיזום שום דבר, בעוד שנה מהיום החוק יפוג מעצמו. הוא פוקע. ואפילו לא נתנו לו את אורך הנשימה הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי החזקים והחלשים. כי השרה רגע אומרת, עוד לפני שבוע הספר השנה, שזה בערך בסביבות מאי,
החוק הזה... 15 ביוני. שמי, אוקיי? שבוע הספר, זה הרי בדיחה, כי בחוק עצמו, שבוע הספר הוא מוגדר כתקופה שבה כן אפשר למכור ספרים בהנחה. הנחה של עד 20%. שבוע הספר הזה היה שבוע הספר השני, שבו אחרי כמה שנים של ירידה והידלדלות של שבוע הספר חזר להיות חגיגה לעולם הספרים הישראלי, והעידו על כך, וכאן אני רוצה לגוע בנקודה של חזקים מול חלשים. אורית, את חייבת לדעת את זה. יש הוצאה אחת, שהיא ההוצאה הגדולה בשוק, שבבעלותה חנות רשת הספרים הגדולה בשוק, שהיא היחידה שמתנגדת לחוק הזה. כל שאר ההוצאות, הספרים, סליחה, אתה... וזה גם לא נכון. אני, יש לי חברים שהם סופרים בהוצאת ידיעות. אני מדברת על צומת ספרים, בבעלות כנרת צמורה ביטן, סטימצקי, עם עובד, מודן, כל שאר הוצאות הספרים. מודן מתנגדת בחריפות. כל שאר הוצאות הספרים. הציבור מוזמן לעשות גוגל ולבדוק את זה. כל שאר הוצאות הספרים, והסופרים, והחנויות האחרות שהן לא בבעלות אותה רשת אחת, תומכים בחוק, ואם תומכים בתיקונים מסוימים, ולכן אלה החלשים בשוק הזה. קודם כל, אפשר... אתה משרת גורם אחד, שהוא גורם אינטרסנטי, והוא החזק והדורסני ביותר בשוק הזה. צריך גם את זה לומר. מי הוא משרת? אני אומרת, יש הוצאה אחת. אם לא יכולה להתמודד עם טיעונים ועם נתונים, אז היא פשוט תוקפת ואומרת שאני מייצג איזשהו גורם, למרות שאני מוציא לאור... לא, אין בעיה, אני אומרת. אני מוציא לאור עצמאי. העמדה שלך לא קשור בסדר גמור, אבל בוא, יש הרבה מאוד הוצאות בשוק הזה, יש איגוד למולים, אי אפשר להתעלם מזה שהחלק הארי של שוק הספרות והסופרים תומך בחוק. אני מציע לך לעשות גוגל. חוק הסופרים, להיכנס לכל ידיעה אקראית ולקרוא 90% מהטוקבקים, 90% מהציבור, הרוב המוחלט של הציבור אומר, אנחנו לא נכנסים לחנויות ספרים, זאת פגיעה בנו. סטודנטים שההכנסה שלהם מחצי משכר מינימום, זה ההכנסה המוצא של סטודנט, לא יכולים לקרוא ספרים מחיר מלא. הציבור הזה נחתך. אני לא יודע איזה אנשים את, אני לא יודע איזה אנשים את מכירה, אני מכיר את בסופו של דבר את הקונים שלי, ואני מכיר את הסופרים שלי, ואני מכיר את הסופרים שלי, הסופרים שלי נתנו לי בשבוע אחר, אז אולי הכי גדול והכי קטן, אבל כל שנייה עולה הספרות הוא לא בעמדתך, הסופרים שלי בשבוע, הסופרים שלי בשבוע הספר האחרון, נתנו לי בקשה בכתב למכור את הספרים שלהם בהנחה, סופרים הם לא חנוונים, טוביה טננבאום, ביקש ממני למכור את הספר שלו בהנחה, רן בר יושפט ביקש למכור את הספר שלו בהנחה, דיוויד גולדמן, אנשים שבסופו של דבר, מה שהם רוצים, אנשים שהם התוצאה הקטנה, עם כמה סופרים, כבודם במקומה מונח, יוכי ברנדס, אבל בסופו של דבר אני אומר דבר כזה, אם סופר רוצה למכור את הספר שלו במחיר מלא, ב-50 שקל, ב-100 שקל, ב-500 שקל, ב-5,000 שקל, בארוחת גלה, בסדר, באיזה דינר, שיעשה את זה. מי שרוצה למכור ספרים... אבל מה זה מחיר מלא? מי שרוצה, מי שרוצה... את המחיר קובעת ההוצאה, אם ההוצאה רוצה לשים מחיר 25 שקלים על הספר, תתכבד ותעשה כן. אבל היא לא רוצה לעשות את זה. ההוצאה יכולה להתכבד, לשים מחיר, למכור את המחיר במחיר אחד בצפון תל אביב, מחיר אחד לסטודנט, מחיר שיווק בשביל שיכירו סופר צעיר, למה שהיא לא תעשה את זה? אני בעד... מפני שהשוק הזה הגיע לכשל שוק שהביא אותו כמעט לקריסה. ונדרשה כאן מעורבות המחוקק והציבור על מנת להסדיר את השוק. אנחנו מבקשים דבר פשוט. אני מוציא לאור. אני מוציא לאור צעיר. אין לי שום אינטרסים. אני מייצג סופרים חדשים וצעירים ופונה לקהל צעיר. אני פשוט... העזרה שאת נותנת לי זה מגף ברזל שאת מורידה לי על הראש. אתה יכול לקבוע מחירים זולים, סליחה, אף אחד לא אמר לך לקבוע מחיר יקר לספר שלך. אתה פונה לקהל צעיר, תקבע מחיר זול. מי אמר לך איזה מחיר לקבוע? המחיר הוא כלי, וגם השינוי של המחיר הוא כלי. אם הספר פחות הולך, אני יכול להוריד את המחיר. אם אני רוצה לשווק אותו, אני יכול להוריד את המחיר. אם אני רוצה... מה אומרת לך, חברת הכנסת זנדברג? המחיר של הספרים היה נורא גבוה, היה בסביבות 90 שקלים, היו כאלה שהיו גם למעלה מ-100 שקל. אבל היא אומרת... מה הוא? תורידו מלכתחילה. אבל את מדברת בשתי קולות. המחיר הנקוב והספר ירד בעקבות חוק הספרים. אבל את מדברת בשתי קולות, זאת אומרת, מצד אחד, אני נגד מחירים נמוכים. בצפון תל אביב אני אמכור ב-98, ולסטודנט באוניברסיטה העברית אני אמכור ב-95. יש לי עוד שאלה אליכם, אבל רגע, אני רוצה... ולא אתה גרם, רגע, רגע, יש לי... מול ההוצאות גדולות ממך, שהשוק עמד לפני קריסה, יש לו בעלות שולבת. השוק ירד, הוא ירד ב-6% מהכנסות. יש לי עוד שאלה לשניכם, אבל אני רוצה שנעבור לשמוע את הדברים שאומר חבר הכנסת אביגדור ליברמן. בינתיים נפרדנו מתמר זנדברג שלחה לישיבת סיעת מרצ, אנחנו נמרות סלע עם עוד שאלה אחת. רציתי לשאול אותך, למה לא לחכות עד שהחוק הזה יפקע מאליו? והזכירה את זה תמר זנדברג, שהחוק הזה נחקק בהוראת שעה לשלוש שנים, נותרה עוד שנה אחת. שלוש שנים זה מקרי. זה יכול להיות 5, זה יכול להיות 2.5. אבל זה 3. זה יכול להיות 7. יכול להיות, אבל זה 3. וזה בסופו של דבר תפקיד של דמוקרטיה, בגלל זה אנחנו באים ובוחרים מבחרים,
פעם בשתיים עד ארבע שנים, בשביל שהם בסופו של דבר יבואו וינעיגו. יש סכנה אמיתית לעולם הספר הישראלי. יש דור שלם של קוראים ושל כותבים שאנחנו מאבדים. ועשתה טוב שרת התרבות, שבאה ועשתה צעד שהוא אמיץ, נגד הרוח ונגד הברנז'ה, והודיע שבמקום לשבת על האדם ולחכות, היא תבוא ותפעל. זה בסדר שהיא פועלת, וזה בסדר לעשות בקרת איכות גם על חוקים שנחקקו אפילו בממשלת הליכוד הקודמת. אבל זה לא יכול להיות באבחת סכין. מה זה באבחת? היא הושיבה ועדה. תראי, ביוני, במאי, מאי שנה שעברה, הודיע חבר הכנסת יואב קיש שהוא הולך לבטל חוק הספרים. אמרה ביוני שרת התרבות מירי רגב, חכה, אני מקימה ועדה ל-60 יום. אנחנו עכשיו במרץ, והיא אומרת שהיא הולכת לבטל את החוק. זה נראה לך משילות רצינית, ממשלה אחת מחוקקת, ממשלה שנייה מבטלת עוד לפני שה... זה הטבעה של דמוקרטיה, כן, אני לא מבין את ה... בסופו של דבר מדובר בחוק שהוא מזיק. עוד פעם אני אומר, הציבור מוזמן לקרוא תוך בקים ולראות שזה לא... לא, אני לא חושב שכל החוק צריך לקדש, רק אני אומרת, המהירות שבה מבטלים, ממשלה אחת מבטלת, או שר אחד מבטל את מה שעשה קודמו, עוד מבלי שיש באמת מספיק זמן לבחון את הדברים, זה נראה חקיקה בשליפה. אני לא יודע, אני חושב שהסיבה היחידה שאנחנו באים ואומרים את זה, היא כיוון שיש אנשים רבים, בוא נגיד ברנז'ה או חונטה מסוימת, שחושבת שלא צריכים לשנות את זה, והשינוי פתאום נראה לה מהיר מדי. השינוי מבורך, והנה אחד מהאנשים שחתום על השינוי הזה. כן, זהו, הזכרת את חבר הכנסת יואב קיש. אז אנחנו ניפרד ממך, רותם סלע, תודה רבה. חבר הכנסת יואב קיש, ככה נכנסת לסופו של הדיון, למרות שאתה ממחוללי המאומה צריך לומר. ואני שאלתי את רותם סלע, אז אני שאל גם אותך, למה לא לחכות שהחוק הזה יפקע מאליו בעוד שנה, ואז לחשוב, או עד אז לעשות חושבים? האמת, א', זו שאלה טובה. אני חושב שאת החושבים עשו, והגיעו להחלטה שכבר... מי עשה את החושבים? תראי, מעבר לדעות של כל אחד מחברי כנסת, או לצורך העניין הבדיקות, בעקבות ההובלה של העניין הזה, הגשתי הצעת חוק לביטול, השרה רגב מינתה ועדה, שישבה, אני באתי והצגתי בפניה, גם אחרים, במשך, לדעתי זה... יש מסקנות לוועדה? כן, זה נמרח, היה אמור להיות 90 יום, זה היה כבר צריך להיגמר לפני חצי שנה, זה נמרח עד עכשיו, עכשיו הגיעו המסקנות, ולמעשה ההחלטה של השרה הייתה לבטל. גם בתהליך החקיקה, אגב, הוקמה ועדה, והייתה צריכה להסיק מסקנות, ולקח זמן עד שהם הסיקו, ואז הם ביקשו הערכה, כלומר, אנחנו מכירים את זה גם... שאלת שאלה מאוד פשוטה, למה לבטל, או למה לא לחכות לעוד שנה בערך שזה החוק מפברואר 17 הוא פג תוקפו? ובעניין הזה גם דיברתי עם השרה. מה בעצם הרווח של הביטול היום? הוא ששבוע ספר וסדר גודל של חצי שנה נצליח להרוויח מחוץ למלטאות של החוק הזה. אני חושב שזה חשוב. אבל שבוע ספר בכל מקרה לא בתוך המלטאות. בוודאי שכן. כי בשבוע ספר כן יש. יש החרגה קטנה, אבל עדיין... יש אפשרות לתת הנחות. עדיין קטנה, לא כמו שהיינו רוצים. יש לזה בוודאי השפעה, וראינו ירידה גם בכמויות בשבוע ספר. עכשיו, אם את שואלת למה לבטל מכלל, כי זה כאילו מה שהתחלנו לדבר, אז אני אגיד לך בצורה הכי ברורה. כשחוקקו את החוק, ידעו שהצרכן ישלם מחיר. ידעו. אמרו, בסדר, אנחנו מוכנים לספוג את זה. למה? כי אנחנו רוצים לעודד את הסופרים, שהסופרים ירוויחו יותר. מה קרה? הצרכן שילם את המחיר, והסופרים לא קיבלו. פשוט המון ספרים לא נקנו. וסופר חדש שהיה רוצה, הרי מה המטרה בטח של סופר ביקורים? תני לו למכור ספרים, לראות שהוא נכנס לשוק, שיכירו אותו, שבספר הבא שלו, שהוא יבנה שם. זה לא קרה. אבל המצב הקודם, אבל המצב שהיה טרום החקיקה הזאת, גם כן היה רע, ואתה רוצה עכשיו לחזור למצב הרע ההוא, כי עכשיו, כי גם עכשיו רע? אני חושב שהמצב הקודם היה מצב שלפחות האזרח נהנה, וכולנו ראינו ספרים והרבה. מי היה לא רע? הסופרים. ואת העניין הזה, דרך אגב, השרה הולכת להקים קרן לעידוד הספרות הישראלית, וזה מצוין. זו הדרך, לא בעלת מחיר. יהיה גם נאמנות בספרות? מה? תהיה גם נאמנות בספרות? לא יודע מה את עכשיו לוקחת אותי לחוקים. לא, אני שואלת. אני רגע, אני... כי אם יש נאמנות בתרבות, אני אומרת לך, רגע, יש פה פוטנציאל. אני לא עוסק בחוקי הנאמנות בתרבות. אני עוסק בביטול חוק ספרים, שאלה מחירים, ופגע גם בסופרים עצמם. אם דורית רביניאן, למשל, הייתה יכולה ליהנות מחקיקה כזאת. אני אומר לך עוד פעם, צריך לתמוך בספרות הישראלית, זה חשוב. בספרים, סופרים ובאזרחים אסור לפגוע.